רבן של קדושים, רבן של כל הגולה, הבן איש חי, רב פעלים, מקבציאל, משל ונמשל, עוד יוסף חי, אדרת אליהו, דברי חיים, בן איש חי, בניהו, דעת ותבונה, סדר היום, חיים ושלום, אמרי בינה, תורה לשמה, חוקי אנשים, לשון חכמים, שירים ופיוטים, ועוד ספרים רבים ומפורסמים. ויוסף הוא השליט, הוא המשביר, בכל מקום הלכה כמותו. ובצדק נחשב בעל הבן איש חי משרידי אבירי קדם במלכות התורה. חנן אותו הבורא בחוכמה, בתבונה ובדעת לעשות בכל מלאכת התורה ולהקיף את כל חלקי הפרדס, פשט, רמז, דרש, סוד, ולחבר בסייעת הדשמיה חיבורים מופלאים בכל מקצועות התורה, כך שריח קדושה נודף מחיבוריו. דמותו האצילה, הנכבדת והרב גוונית, הבקי בכל התורה כולה, והיא יוסף איש מצליח וידו בכל. לבדוק בחורין ובסדקין בכל פינה וזווית שבחדרי התורה נראים בספריו המאירים כספרים ומפיקים אור, גרמו לרבים לפקוח עיניים כדי לא להיכשל בהליכות והלכות בדרך המוסר של הנק התורה שבדור האחרון. אנו נלמד יחד על אודות מסכת חייו והנהגותיו, ונדע יחד מהי דרכה של תורה, מהי דרך של גדול הדור, על מנת שנלך בעקבותיו. נתבונן יחד על מאורות מסע חייו. ואחיות יקרים, נפתח בעובדה שנשמעה מהגאון הקדוש המקובל האלוקי רבי יעקב אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, והודיע רבי יעקב לרבה של בגדד, לרבי אליהו חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, שנה לפני הולדת הבן, שלתקופת השנה תלד רעייתך הרבנית בן זכר קדוש מרחם בעשר קדושות אשר עתידו להאיר עיני ישראל בתורה. ואביו הנרגש רבי אליהו חיים רבה של בגדד שמר את הדבר. ומאז חלפה שנה וברכת הצדיק התקיימה. בשמי היהדות זרח כוכב אדיר מימדים שהשפיע על בני דורו ועל דורנו אנו ועד ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. בשנת תף קוף צדיק דלד 1834 למניינם, העירו השמיים בעת הולדתו של יוסף חיים בן אליהו חיים, בן משה חיים שהיה סבו, שאף הם היו רבנים של יהודי בגדד. רבי יוסף חיים חי בבית שכותליו היו ספוגים באווירה של צדקה וחסד, וכן גדל והתחנך עם רבנים גדולים. גדל רבנו כאח בכור לארבעה אחים, רבי משה, רבי ניסים, רבי יחזקאל ורבי ססון. בתהוריו ניכר בחסד גדול, במיוחד אמו הרבנית, הייתה ידועה בצניעותה ובמידותיה, דאגה לחלק מאכלים לכל עני שעבר דרך ביתם. ועוד, בבית הוריו של רבי יוסף חיים, היה חדר מיוחד שיועד רק לשבת. במשך שישה ימים, חדר זה היה נעול על מנעול בריח, ורק בשעות הצהריים של יום שישי, כאשר בני הבית והתפשילים היו מוכנים לקראת שבת המלכה, נפתח החדר. המשפחה הייתה סועדת בו את שלוש הסעודות השבת וסעודת מלווה מלכה. ורק לאחר מכן במוצאי שבת נוקע החדר ושוב ננעל עד לשבת הבאה. אנו רואים כאן את ייחוד הכלים והמאכלים הגשמיים המתמזגים ברוחניות, ומי שחווה שבת כלחתה מרגיש באמת מעין עולם הבא. מסופר על החסיד רבי אליהו חיים, אביו של רבנו, שבעוד הניגונים על שפתיו לאחר ההבדלה בכל מוצאי שבת, מרוב אהבתו למעשה הצדקה, היה ניגש אל ארונו ומתעטף בגלימה חומה, שבה הלכו פשוטי העם ברחובות מדי יום. כיסה את ראשו והכניס לכיסו גם שטרות של כסף,
שאותם צרר כל השבוע, במיוחד למועד זה. הקיש על דלתותיהם של עניי ההיר ונהנה ששמו אליהו. הניח את שטרות הכסף והזדרז והסתלק. חשבו כולם כי זהו אליהו הנביא בכבודו ובעצמו, וקראו ברוב שמחה בשירה, על בית זה ויושבהו תהיה ברכת אליהו. והשמועה התפשטה ברחובות העיר שאליהו הנביא מבקר בכל מוצאי שבת. רק כשהסתלק החסיד רבי אליהו חיים ביותו בן 52 שנה לבית עולמו, נודעה האמת. בהלוויתו הספידו בנו הבכור רבי יוסף חיים כשהוא רק בן 25 שנה והכריז, דעו לכם כי אליהו הנביא שחילק צדקות בכל מוצאי שבת היה אבי הגדול שדאג לרומם את מצוות הצדקה ולהביאה למעלתה החשובה של מתן בסתר. ידוע לנו שגם רבנו הלך בדרך זו, מכאן אנו למדים, מעשי אבות יעשו בנים. והנה גדל רבי יוסף חיים ביותו בן 5 שנים. בחנו אביו הגאון רבי אליהו חיים בפרשת השבוע ושאל אותו, אמור נא לבני, כיצד ייתכן שהקדוש ברוך הוא בורא כל העולמים שלפניו נגלו כל העולמות? שאל את האדם הראשון שהוא יציר כפה ושאלו, אייקה? השיב רבנו ביותו רך בשנים, המילה אייקה הינה אל הנוטריקון של ראשי תיבות, אני יודע כל הנסתרות. ובאחד מימי ילדותו, ביותו בן 7 שנים, כשחזר מבית תלמודו לביתו, לפתע מעדו רגליו ונפל לתוך באר מים עמוקה. אחותו הייתה נוכחת במחזה כשאחי יוסף מפרפר בין המוות לחיים, ומיד בקו צעקותיהם של השכנים והעוברים להציל את יוסף חיים מן המים הקפואים והבור החשוך. זעקת התפילה לבורא מאחותו ואימו והסובבים לא פסקו, וברטט שפתיים מלמלו פרקי תהילים להצלתו של יוסף. והנה בזכות התפילות בקעו רקיעים, הנוכחים חלצו את יוסף בעזרת השם והניחו את הילד בין שתי זרועותיה של האם הדאוגה, ונמהלו לחייה בדמעות של שמחה, וקראה לו בחום, יוסף חיים, ברוך השם ששבת לחיים. אנו רואים כאן את כוחה ועוצמתה של התפילה, כוחה של דמעה, שערי דמעה לא ננעלו. על זה אמר דוד המלך בספר התהילים, ממעמקים קראתיך השם, כלומר כשהתפילה מעומק נשמת האדם מושכת דמעה ואז מתקבלת. והנה כותב רבנו יוסף חיים בספרו בניהו שיש רמז בתיבת המילה אדם, כלומר המילוי של כל אות א' למד פי ד' למד תף מם מם, עם כל האותיות כולם מתקבלת המילה מתפלל, לרמוז שקיום האדם בעולם הזה הוא על ידי תפילה, כך שהתפילה יוצאת מפנימיות גוף האדם שהוא הלב שלו. לכן נרמז בפנימיות אותיות אדם אותיות מתפלל, להורות שצריך האדם להיות מתפלל מן הפנימיות שלו. והנה יוסף הובא לביתו בדרך נס, בזכות התפילה ניצל, ומיד כשהתעורר הכריז בקול לנוכח כל האנשים סביב, וביותו רק בן 7 שנים, מודה אני להשם על הנס שעשה עמדי, והוציאני ממוות לחיים, והוציאני מאפלה לאורה, ומעתה אקדיש את חיי מאורה זו לתוך עולמה של תורה. ואומנם באותו ילד קיים את נדרו וכאילו התבגר בכמה שנים, וכל הנוכחים היו נדהמים. מיד זנח את ימי הילדות מעט בשינה ובאכילה ועסק בתורה בהתמדה, והשקיע כל זמן פנוי וצלל אל מסע האמת. בתחילה למד אצל דודו, אחי אמו, הרב דוד חי בן מאיר, והתהלה בהדרכה ובקדושה. ביותו בן 15 שנה, ביקש הנער יוסף חיים לעיין בספרים מספרייתו המפוארת של אביו, שהכילה עשרות אלפי ספרים מכל קצווי תבל, כולל שוטים נדירים בכתבי יד מקוריים. באותה תקופה נזדמנה לפניו איגרת אחת של שלחו חכמי ירושלים לאביו, הגאון רבי אליהו, לשאול את פיו בשאלת ההלכה שינמק את הדרך לחובה ואת המעשה אשר יעשון. לאחר סריקה קצרה וקולעת בהיקף השאלה,
עמד רבנו יוסף חיים על עיקר הדברים, ולן בעומקה של ההלכה לברר וללבן שיטות הפוסקים, ראשונים ואחרונים שבנידון, עד שהוציא משפטה לאורה. ובו ביום העלה בכתב תשובה להלכה ולמעשה ארוכה ומנומקת, בטוב טעם ודעת, ורגע לפני שהדביק את המעטפה, צירף פתקה ברשם. אמנם צעיר אני לימים, ואינני ראוי שתשמעו את חוות דעתי הענייה, אך בכל זאת יגעתי לחפש תשובה, ורק אז פנה לשלוח את המעטפה ליעדה. חכמי ירושלים קיבלו את המכתב, ותשובתו המפעימה בפניהם התפעלות לנוכח פקיעותו העצומה, וקיבלו דעתו לאורות כאחראתו. לאחר ימים אחדים הגיעה תשובת אביו הגאון רבי אליהו זל לידיהם, וראו כן שעלו דברי אהב בקנה אחד עם דברי הבן, כשני נביאים המתנבאים בסגנון אחד. אז השיבו לאב המאושר, כבר קדמך בנך הקטן יניק וחכים, אשרי שזה ילד, אשרי שזה גידל, ואשרי מי שנתקיים בו בן חכם ישמח אב. מאז התפרסן רבינו יוסף חיים כפוסק מומחה ובקי, ושמו הטוב נודע בשערים המצוינים בהלכה כאחד מגדולי ההוראה. ואז החלו כל העם מקצה ממזרח וממערב לדרוש את דבר השם מעת פניו, ומפיו ומפי כתביו, ומעולם לא השיב שואליו ריקם. בשנת תרח נכנס ללמוד בבית המדרש בית זלחה, וקיבל תורה מפי הגאון רבי עבדאללה סומך, ולמד עדמו חברותה ונהיה לתלמידו המובהק. ולאחר שספג מספר שנים מתורת רבו והתעלה על יתר בני גילו, עזב את בית המדרש לרבנים והתבודד בעליית ביתו המיוחדת, שבה היו ספריית אביו וסבו, ושחה בים התלמוד, המדרש, המוסר והקבלה, ומילא את כרסו בתורה באין מפריע. באותו בן 18 בחר בו רבו רבי עובדיה סומך לחתן עבור בת אחיו רחל בת יהודה סומך, ומאז הוסיף תורה על תורה, קדושה על קדושה, וטהרה על טהרה, וזכה לבן ובת על ידי הנישואין, שהיא אחת מתנאי ההשגה ומקנייני התורה. וכמו שאמרו רבותינו זכרונה לברכה בפרק קניין התורה, ומאז נתקיים בו צדיק כתמר יפרח, עלה ונתקדל ועשה חיל בתורה, ראה חיים עם אשת נעוריו, הן בברכה מצויה בזכות אשתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. צדיק קדוש לברכה, חמיו של חכם רבי ציון אבא שאול זצל, שביותו ילד אמר לו רבנו רבי יוסף חיים, אמור לי פסוק שעלה על לבך, שעליו אדרוש בעקבות יום פטירת אבי רבי אליהו חיים שנפטר בזין באלול תרשות ג'. ענה לו רבי שערבני, פותח את ידיך. רבנו יוסף חיים ישב כארבע שעות וביאר פסוק זה ב-120 אופנים, וכל זאת ללא הכנה מוקדמת. פעם קיבל רבנו מכתב מאחד מרבני ירושלים, בו הוא מכתיר את רבנו בעל רוח הקודש. בדברי תשובתו כותב אליו רבנו יוסף חיים, חלום יפה חלמת, בשעה שאינה לו מן היום ולא מן הלילה, ואני אומר לך, חל מטבע חזית, והיא רחוקה ממנו. והגם שאמרו חז"ל, מי שחרב בית המקדש נטלה הנבואה מן הנביאים ונמסרה לתינוקות ולשוטים, הנה גם בבחינה זו אין בי. הנפתנותו הגדולה של רבנו באה לידי ביטוי ביחסו הלביבי והחם, או בסבר פניו המהירות לכל אדם, ואפילו לפחות שבפחותים. לעתים תקופות היו באים אל רבנו אנשים מפשוטי העם כדי לשפוך ולומר את צערם ולבקש ממנו ברכה או עצה. ולא פעם היו האנשים העומדים במחיצתו מעסיסים ופוחדים לפתוח את פיהם מהדרת קדושתו. ואז רבנו היה מחייך אליהם את חיוכי הלבבי ומניח את ידו התורה על כתפם ומדובב להשיט את כל אשר ליבם. והיו אנשים יוצאים מלפניו בהרגשה כי כל בעיותיהם באו על תיקונן. סדר יומו הקבוע
לא השתנה 50 שנה. התעורר בחצות לילה, תיאר עצמו, לאחר בחות השחר, כונן על חורבן המקדש, פייט שבחיו לבורא עד תפילת שחרית כמניין הוותיקין. לאחר התפילה, בעודו עטוף בתלית ומאותר בתפילין, נתן שיעורים בשולחן ערוך, אור החיים, יורה דעה, בעין יעקב, חוק לישראל, ונהג שבכל סיום לימוד, לאחר תקופת לימוד, לערוך סודת מצווה, לאחר סיום מסכת, שולחן ערוך, וכן נהג מכיסו לערוך שולחן כעד המלך, וכן דרש בכל סיום לימוד כארבע שעות. ומעולם לא חזר על חידושיו, אלא בכל דרשה חידש בדבריו חידושי תורה, בכל חלקי הפרדס. בשנת תפרש כפתת, ביותו בן 30 שנה, מסופר כי בעת שעשה רבן יוסף חיים את דרכו בלוויית אחיו חכם רבי יחזקאל, ביקר בארץ ישראל עם שארת גמלים, שעשתה את דרכה בלב מדבר שומם, יחד עם ראשי שיירה מוסלמים. באחד מן הימים בדרך המדברית, בהגיע ערב שבת, עצר רבנו את השיירה והדגיש לשבות באמצע. ראש השיירה נבעל שעוצרים באמצע המדבר, והדגיש בפני רבנו שהמקום מסוכן מפני שודדי דרכים בלילות, וסירב לשעות במקום. ורבנו יוסף חיים כמובן אמר, אנו נלך בעזרת השם רק בצאת השבת. והנה הערב ירד, ורבי יוסף חיים עם אחיו קיבלו שבת ושולחן במאכלים, ושרו שירים לבורא ברינה. באותו הזמן הבחינו המוסלמים מלווי השערה של רבנו בקבוצת שודדים הפונה לעבר רבנו שזימר את זמירות השבת, ונתקל השודד פנים אל פנים מול הבן איש חי, ופגש את זיו פניו התאורות לבוש מצנפת כמלאך צבאות. רבי יוסף חיים הבן איש חי ישב באותה שעה ולמד בספר הזוהר, והוא שקוע בלימוד. ליבו של השודד לא היה יכול להכיל את עומק המחזה המרהיב בו נתקע לראשונה בחייו, ועמד דקות אחדות בדומיה מוחלטת, ונמלט ביראה מן המקום כשאנשיו נסים אחריו בבהלה. כשצפה מנהיג השערה המוסלמי במה שהתרחש לנגד עיניו, הבין שאין זה איש פשוט אלא מלאך אלוקים. מיד השתתח במלוא קומתו ארצה לרגלי הרב, והמשיכו בשמחה בדרכם לארץ ישראל. כשהגיעה שמועה בארץ ישראל, כולם ראו זכות לעצמם לחזות בזיו פניו. בירושלים ביקר בישיבת המקובלים הנודעת ישיבת בית אל, ישיבה אותה יסד מרן הרשש זכר צדיק וקדוש לברכה. לאחר שביקר קצרה בירושלים, עשה דרכו אל עיר הקודש חברון במטרה להשתתח על קברי אבות. באותו הזמן המשימה לא הייתה פשוטה כלל, מחמת עדת הישמעאלים שהתנגדו בתוקף לכניסת היהודים. לכן מצא רבנו פתרון על ידי נתינת ממון המעבירה את דעתם של הישמעאלים, במטרה אחת, להשתתח על מצוותיהם של אבותינו במערת המכפלה. באותה הזדמנות פגש רבנו יוסף חיים את הרב אליהו מני, שהיה ידיד נפשו של אביו החסיד רבי אליהו חיים זכר צדיק לברכה, עמיתו לתורה מבגדד, והשמחה הייתה גדולה במיוחד בדברי תורה. רבה של חברון רבי אליהו מני עקב בהשתאות אחר הנגותיו הקדושות של רבי יוסף חיים, ונפעם לראות את חסידותו בכוונות התפילה ובלימוד, את פרישותו מענייני העולם הזה, ואת יחסו החם והלבבי לכל יהודי שביקש עצה ותושייה או עברת סוגיה קשה. כל כך התפעל עד שעמד וקרא, אשריכם אברהם יצחק ויעקב שרבן יוסף חיים יצא מחלציכם. אחר כך ביקר רבן יוסף חיים בכפר אבנית במקום קברו של בניהו בן יהוידה, שר צבאות של שלמה המלך, שהיה גם ראש הסנדרין. בספרי המקובלים הובא כי בניהו הוא לשון בינה וגימטריה חוכמה. בכתבי אריזל יש ייחודים מיוחדים על קבר זה, שם חש שערה מיוחדת והבין כי שורש נשמתו הוא מנשמתו של הצדיק בניהו בן יהוידה. ומאז
החליט לקרוא לספריו על שמותיו של בניהו בן יועדה, כפי שכתוב במסכת ברכות, דף י"ח עמוד ב', והם בניהו בן יועדה, בן איש חיל, רב פעלים, מקפציאל, בן איש חי, שאפילו במיטתו קרוי חי. רבנו אסף חיים היה מיחידי הדור בענייני שמירת ותיקון היסוד. ולכן עלתה בידו לפעול תיקונים עצומים כאלו באמצעות השתתחות על קבר בניהו. לדוגמה, נציין לשבח את סדר תיקון היסוד מספר לשון חכמים חלק ב' סימן א', שתיקן וסידר, וברור הדבר שזכות מיוחדת עמדה לו מן השמיים שסייעו בידו להסדיר תיקון נפלא בסייעתא דשמיא, ועוד תיקונים נוספים הכתובים בספר לשון חכמים. אהבתו של רבנו יוסף חיים לארץ ישראל הקדושה הייתה רבה ועצומה, וכל ימיו דאג לטובתה ולטובת אנשיה וחכמיה, ואדמת הארץ הקדושה היא אמצעי הכרחי וגורם ראשי להשתלמות היהודי בעבודת בוראו ובקיום המצוות, ואף להיבנות ובאווירה המחכים והערת הקדושתה מרוממת את האדם ומסייעת אותו לעלות למעלות רמות בסולם העבודה ובהשגת התורה, ובפרט בלימוד, ולהעמיד בארבע עמות של הלכה בקדושה ובתארה על הארץ הטובה. ולכן תמיד השתדל רבינו יוסף חיים להושיט בכל כוחו ואפשרותו את עזרתו לדרי הארץ ויושביה. ונהג כאביו שנהג לקיים בהידור מצוות התלויות בארץ ישראל באמצעות עמיתו בתורה רבי אליהו מני זצל, שהיה שולח לו כספים לקנות עבורו בשליחותו שדה ולהתנהג בהם לפי כל דיני משפט התורה נהוגות בהם כמצוות יישוב ארץ ישראל, שביעית, תרומות ומעשות ועורלה. רבנו יוסף חיים השתדל להדפיס את ספריו בירושלים. כתב היד היה מגיע באמצעות הדואר האוטומני כ-40 יום לאחר יציאתו מבגדד, כי הדואר כשאר המסעות היה טעון על דוושת גמלים. רבנו עשה זאת כדי שהיהודים יהנו מרווח פרנסתם בהדפסת הספרים וקנייתם שתעשה בארץ הקודש. העיד הרב המקובל חכם אפרים הכהן שכתב ידו של רבנו יוסף חיים לא היה בהשבעת הקולמוס, אלא סייהו לו מן השמיים. ועוד אמר הרב, ראיתי במו עיניי את רבי יוסף חיים כותב בעליית גג ביתו באותי ילד, את מהירות כתב ידו בעת שכתב. לא הספיק הדיו להתייבש וסיים עמודים נוספים, ולמעלה מ-80 ספרים יצאו מתחת לקולמוס והתפרסמו בתפוצות ישראל והפכו לנכסי צאן וברזל בארון הספרים היהודי. ואכן, הכל היו מתפעלים ומשתאים כיצד הגיע מרן הבן איש חי לדרגות רוחניות כה גבוהות כבר בגיל צעיר. הגאון רבי אפרים הכהן זצל שאל פעם את רבנו יוסף חיים ביותו בארץ ישראל, איך זכית להגיע לדרגה שכזאת בתורה? בתשובה צירף רבנו יוסף חיים את אגודלי אצבעותיו והניח אגודל ימין על אגודל שמאל והפרידם זה מזה, ושאל את רבי אפרים, כמה זמן לקח לי להפריד את אגודלי זה מזה? השיב לו רבי אפרים, זמן קצר ביותר, שבריר של שנייה. אכן כך נהנה רבינו יוסף חיים, דע לך כי מעמי לא ביטלתי פרק זמן קצר שכזה בלימוד התורה, אפילו לא שבריר של שנייה כמו פרק הזמן בו הפרדתי את אגודלי זה מזה. ועם התמדה שכזו, כך הבינו כל השומעים, זכה רבנו יוסף חיים ונעשה לפאר הדור. בזמן שהותו בארץ הקודש של רבנו יוסף חיים, ביקשו להישאר בה ולשאת בתפקיד הנכבד של הראשון לציון הרב הראשי ליהודי הארץ. ורבנו יוסף חיים רצה להימנות עם מקובלי בית אל, משאת נפשו של כל צדיק אמת. אולם רבי אליהו מני אמר לו, אתה תתעלה. ומה יהיה על כל הקהילה בבבל? לאחר שהיה בת חודשים אחדים בארץ הקודש, חזר רבנו יוסף חיים אל צאן מירתו בבגדד, שציפו בחיליון עיניים לשובו. במשך 50 שנה רצופות הניג רבנו את קהילתו שהוא נושא במטעניו מהאווירה הרוחנית של הארץ הקדושה. בנוסף, הביא רבנו יוסף חיים מזכרות מארץ ישראל שקיבל בירושלים והביאם לבגדד. האחת היא
אבן הלקוחה מרצפת הכותל המערבי. אבן זו נקבעה, כאמור, בכניסה לבית המדרש הגדול של בגדד. וכל יהודי כשנכנס לבית הכנסת היה נוגע באבן זו. והאבן השנייה הייתה חצובה מהר הזיתים. אבן עליה חקק אומן את תמונת הכותל המערבי, ולצידו שני ברושים. אבן זו ביקש רבנו יוסף חיים לטמון בקברו לאחר מלות ימיו ושנותיו. רואים אנו כמה חשובה דמותו של גדול דור המנהיג את עמו. כשרבי יוסף חיים היה בארץ הקודש, העם היהודי בבגדד היה כצון ללא רואה. אנו רואים כמה צריכים להעריך את גדולי הדור בימינו, ויהי רצון שיזכו להעריך ימים ולראות את משיח צדקנו במהרה בימינו. ביום ראשון, אי באלול, שנת תרס"ט, 1909 למניינם, החליט רבנו יוסף חיים לנסוע לכפר כפיל, להשתתח על מצבת אבותינו יחזקאל הנביא, וכפי שנהג כמה מפעמיו בימיו האחרונים, הנסיעה ארכה כ-17 שעות בעגלות המשוכים על ידי בהמות. משגמר שהותו על ידי הקבר, שב לנוח בכפר גץ, ברוחק 3 שעות מהמצבה של יחזקאל הנביא, ושם חלה את חוליו. בליל שני י"ג אלול, תרס"ט, בעת אשמורת הבוקר, נשבה ארון הקודש והשיב את נשמתו הטהורה אל יוצרה אשר נתנה, ועלה בסערה לחיק בוראו להתענג מזיו השכינה בצרור החיים את השם אלוקיו. זכותו תגן עלינו, אמן. כאש בשדה קוצים התפשטה לה הבשורה המרה, חכמי בגדד קיבלו הודעה דרך הטלגרף והרכינו ראשם ארצה, רפו כל הידיים ונמסו הלבבות וגאו טף וזקן בבחייה נוראה מקטן עד גדול. דמעות זלגו העיניים, פלגי מים, או שיר שחובר על ידו לכבוד ליל שבת קודש, אולם מתאים גם לאומרו על פלגי מי הדמעות ואף נחלי ונערי הדמעות שזלגו מעיני כל אחד יחד עם בית ישראל המבקים מרה את נטישתו של רועי הצון. מיד נסו מראשי הקהל ומנכבדיה לעיר אנדיה כדי לסדר הובלת ארון הקודש. ומי שהתקבל רישיון הקבורה, אנשי חיל דאגו לשמירה על קהל המלווים בדרך, והחל מסע לוויה ארוך, בו היה צורך להעביר את גופת הרב מן המקום המרוחק, בו נפטר עד בגדד עירו, בליווי קרובי משפחתו. משעת קבלת השמועה הנוראה והמחרידה הוא בבוקר י"ג אלול, עד ליל רביעי תתוו אלול, נדדה בת בבל הלוך ושוב, כי כל העם היו הולכים ושבים לביתו של רבנו יוסף חיים ביום ובלילה, ולא נתנו שינה לעיניהם. בכניסת ליל רביעי, 15 באלול, נשמעה בעיר כל שיירת העגלות, ואיתם ארון האלוקים, ומיד רצו כל הקהל לקראת השיירה, וברותם ארון הוד מלכם נתנו כולם בבכי גדול ונורא. באותה הלילה הוליכו ארונו לבית החיים בליווי אלפים ורבבות שבאו לחלוק לרבם כבוד אחרון. ונועדו יחדיו זקנים עם נערים, יצא חתן מחדרו וקלה מחופתה, וגם הנשים המניקות לקחו ילדיהן בחיקיהן וכולם הלכו אחר מיטתו. הרב הגאון מזקני בבל, רבי משה שמש, זכר צדיק וקדוש לברכה, ערך הספד תמרורים במשך כ-4 שעות, וכל העם בכו בכי גדול, והביאו אל בית אבותיו לשלום וכבוד גדול, זכותו יגן עלינו, אמן. בכל שבעת ימי האבלות הוכרז על ביטול מלאכה, והיהודים כולם סגרו חנותיהם ועסקיהם. בכל יום נתקבצו יחד כולם אל בית הכנסת הגדול לשמוע דברי הספד מפי גדולי רבנים על רבם הנערץ. ביום רביעי תתוו אלול הספיד הרב הראשי דאז הרב הגאון דוד פפו זכר צדיק לברכה, וכן ביום השני הרב ססון ישראל, וכן הרב עזרא דנגור והרב המקובל שמעון אהרון אגסי,
שגילה באמצע דרשתו והספדו שנגלה לו כי רבנו המנוח היה משורש נשמת יוסף הצדיק, זכותו יגן עלינו אמן, ובהכרח היה צריך להיות פטירתו במקום אחד וקבורתו במקום אחר, דוגמת יוסף הצדיק שנפטר במצרים ומשה ובני ישראל העלו את עצמותיו עמהם וקברוהו בעיר שכם. ודי למבין, עד כאן לשונו. ולאחר ההספד האחרון לשבעה, החלו מהקהל להשתטח על קברו ולמדו שם בספר התהילים ולימודים אחרים כנהוג. ולא נפסק הקשר האמיץ לבין העם למקום קבורתו, ותמיד נשענו על זכותו. מספרים כי הערבים המתגוררים בשכונת בית העלמין תמהו בתחילה על הזרם האמונים המבקרים וניסו להפריעה ממעשיהם, עד שקם אחד הגורים שבהם וניסה לבזות את מציבת הצדיק. תקף ומיד פגעה בו מידת הדין, וכידוע הקדוש ברוך הוא תובע אלבון צדיקים ומת במקום במיטה משונה, עד שגם הערבים התחילו להדליק נרות על הקבר לכבוד הצדיק ושמרו על המקום בכבוד. מספרים גם כי פעם אירע אסון לילד יהודי שניתן ממנו כוח הדיבור ונהיה אילם, ואימו הכאובה החליטה להביאו לקבר רבי יוסף חיים כדי שבזכותו ירחמו השמיים על הילד המסכן. וכך עשתה, שפכה שיח דמעות בעדו מלפני בורא עולמים, ועוררה את זכות הצדיק להמליץ בעדה ולא תמוש מן המקום הקדוש, עד שנפתח פי הילד וצעק, אמא, ואז התחיל לדבר. וכן בכל צרה שלא תבוא על הפרט או על הכלל, היו יהודי בבל משכימים לקבר הצדיק להתפלל על ביטול הגזרות. גדולים צדיקים במיטתן יותר מבחייהם. אנו רואים איך שמו של הצדיק לא נשכח, כמו רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, החזון איש, הרב שך, הסטייפלר, הבבא סאלי ועוד גדולים רבים. למה? כי התורה היא נצחית. מעמד הר סיני היה לפני 3321 שנה בדיוק, ודבר לא נשכח, כי זה נצח. כשאדם יהודי מתחבר לנצחיות התורה ומנציח את שמו, זה החיים, וצדיקים במיטתן נקראים חיים. תמונתו האצילה והקדושה של רבי יוסף חיים ידועה ומוכרת. תמונתו שנלקחה בעודו זקנו שחור כשהוא בן 26 שנים, כל רואיו יכירו באופיו, תוארו וקומתו. מצנפתו הרבנית, כפי המסורת העתיקה של חכמי בבל, העותרת בתפארה. פאות ראשו המשוחות השתלשלו כשני עדים נאמנים, המעידים על חוכמתו. עם יופי קלסר פניו המביקים מזיו השכינה ששרתה עליו תמיד. זקנו המהודר והמפואר באורכו וגודלו היורד אף על פי מידותיו השתלשל עד טבורו. דמותו הנפלאה והאצילה תקבע להלכה לדורות. עוד יוסף חי ומרוחו התאורה מעציל על לומדי תורתו. כותב רבנו יוסף חיים בספרו בן איש חי, הלכות שנה א', פרשת מקץ, אות י' ג', עניין גדול ונורא, ועצה טובה ויקרה גילה לנו הארי ז"ל בשער רוח הקודש, והוא שראוי לאדם תמיד לכוון ולהעריך את עצמו כאילו הוא מדור וכיסא על אצילות הקודש, והבא להתאר מסייעין אותו. יהי רצון שנזכה לגאולה השלמה והאמיתית העומדת ממש בפתח, ועלינו להכין את עצמנו להיות ראויים לימים מאושרים אלו של ביאת הגואל, בעשיית תשובה ובהתקרבות לבורא יתברך בכל ליבנו, שזכות רבנו יוסף חיים וכל הצדיקים תגן בעדנו, ושהקדוש ברוך הוא יבנה במהרה את בית מקדשנו. אמן ואמן. לחצו עכשיו על הפעמון ויהיו הראשונים לקבל את הסרטונים החדשים והמעניינים ביותר.